אהלן לכם, אני במטוס אל על. שידורי הניסיון. הנה הדייל שלנו פה. אנחנו פה בשידורי הניסיון של טל שריד וניב קלדרון. בדיוק יצא לנו... אנחנו בוחנים את המתחרים החדשים שלנו. שני המצחיקולים האלה. איך אומרים? Watch your six, אה? כן, ו... בכל אופן, אל תעשו יותר מדי בעיות. יאללה, ביי.